הכאב גרון העקשן שיש לי גורם לי צרות וכאבים מזה מספר ימים. מה אני לא עושה? אני לוקח חומץ, אני לוקח דבש, אני לוקח כדור נורופן, אני לוקח כדור מסוג אחר. בעיקרון יש לי אקמול, מה לא, וכמובן טבליות מציצה שהן ממש נהדרות, תאמינו לי, דבש ולימון ועוד טבליות מציצה אחרות ורודות, אבל כואב לי וניסיתי היום למצוא את התור אצל רופא המשפחה שלי, אבל אין תורים, אז רק מחר. זהו, נחכה לבשורות טובות.